חזרנו. יש רעיונות שונים שעיצבו את הכלכלה מאז ועד היום, לפעמים אפילו בלי שנרגיש. לדבר על כלכלה נאו-קלאסית ועל הנשיא טראמפ. איתנו באולפן פרופסור אריה קרמפף, חוקר כלכלה פוליטית, וראש התוכנית לפילוסופיה, כלכלה ומדעי המדינה באקדמית תל אביב-יפו. מה שלומך? בסדר גמור. אני אומרת שאנחנו נתחיל מההתחלה. כן. קודם כל, מה זו כלכלה נאו-קלאסית? מה זו כלכלה נאו-קלאסית? תראי, כן. שאלה גדולה. בהחלט. כלכלה נאו-קלאסית היא בעצם הבסיס למה שכיום אנחנו קוראים מדע הכלכלה. כאשר סטודנטים הולכים היום ללמוד תואר בכלכלה, הבסיס זה הכלכלה הנאו-קלאסית, עקומות, היצע וביקוש. פחות או יותר זה התפתח במחצית השנייה של המאה ה-19, ובעצם זה החליף את הכלכלה הפוליטית שאפיינה את המאה ה-18-19, למשל מרקס, שכולם מכירים, אדם סמית. ההבדל שהכלכלה הפוליטית של המאה ה-18 ותחילת ה-19 הרבבה בין כלכלה ופוליטיקה. כשהופיעה הכלכלה הנאו-קלאסית, היא בעצם אמרה, כלכלה זה מדע שמנותק מהפוליטיקה, ובעצם שווקים מתנהגים אותו דבר בכל מקום ובכל זמן. וההנחה האוניברסלית הזאת היא בעצם הבסיס למה שאנחנו קוראים כיום מדע הכלכלה, ושאותו לומדים בפקולטות לכלכלה באוניברסיטה. ואם אנחנו רוצים לראות אותה בשטח, מחוץ לאקדמיה, איפה אנחנו יכולים לראות אותה? אז תראי, אנחנו רוצים לדבר על טראמפ, למשל. אנחנו נגיע, כן. ממש אז כבר. איפה רואים את זה כיום? תראי, אנחנו פה נמצאים בבורסה לניירות ערך, שאתה רוצה לנתח את העליות והירידות בשוק הפיננסי. המודלים הכלכליים עושים עבודה מאוד טובה. הם עושים עבודה מאוד טובה בלנתח שווקים שונים. יש לנו מספר מקומות שאנחנו רואים שהכלכלה המודרנית, בעיקר כשעוברים לשאלות של מקרו, אתה עושה כבר בשאלות גדולות, בשאלות של אינטרסים של מדינות, שם אנחנו רואים שהתחזיות של מודלים כלכליים נאו-קלאסיים הם קצת פחות טובים מאשר בניתוחים של מיקרו-כלכלה ושווקים ספציפיים. ואם נדבר ספציפית עכשיו על טראמפ, אתה טוען שהוא פועל מתוך היגיון כלכלי, תקן אותי אם אני טועה. כן, אז תראי, בנושא של טראמפ זה באמת נושא מאוד מעניין למישהו כמוני שחוקר את ההיסטוריה של הכלכלה הפוליטית, משום שטראמפ עושה את כל מה שכלכלנים הנאו-קלאסים, מה זה נאו-קלאסים? המיינסטרים. כל מה שהכלכלנים אמרו לאורך כל השנים, הוא עושה אחרת. ואז נשאלת השאלה, האם הוא הזוי? האם הוא יודע מה הוא עושה? אני ראיתי לא מעט כלכלנים שאומרים לו, לך תלמד קורס שנה א' בכלכלה. עכשיו, השאלה אם הוא צריך ללמוד שנה א' בכלכלה, או שכלכלנים צריכים לבחון האם יש מודלים אחרים שממדלים את מה שטראמפ רוצה לעשות. כן, כי ברור שיש את אלו שאומרים שהוא לא ניתן לחיזוי, כי הוא פועל בצורה אימפולסיבית, והנה, ואז אתה אומר, אני דווקא חושב שכן יש היגיון כלכלי. תראי, קודם כל, הוא באמת לא ניתן לחיזוי. כלומר, אין ספק שיש לו קווים אישיותיים, יוצאי דופן, לא היה לנו נשיא כזה. על זה אין עוררין, וגם אני לא אשים את עצמי במקום שמנסה לחזות את ההתנהלות שלו. אבל עם זאת, כשאנחנו מסתכלים אחורה אל התקופה, 100 הימים הראשונים הסתיימו לא מזמן. ואתה אומר, אוקיי, בוא ניקח את כל מה שהוא עושה, וננסה לנקות את הרטוריקה המוזרה שלו, ולבדוק האם אנחנו יכולים למצוא איזשהו היגיון בדברים. ואני חושב שכן. ואני אנסה להציג, אני חושב שסלע המחלוקת, פה יש בו איזו שאלה שבאמת נתונה במחלוקת גם בתוך השיח הכלכלי. והיא, האם הגירעון האמריקאי הוא בעיה? שאלה מאוד פשוטה. העובדות ידועות. משנות ה-90, בעיקר לאחר שסין נכנסה לארגון הסחר העולמי בשנת 2001, הגירעון האמריקאי צמח בקצב חסר תקדים. והגידול בגירעון הסחר לווה גם בגידול של השקעות זרות שזורמות לארצות הברית. עכשיו, אנחנו מתארים את זה כ-global imbalance, כלומר, מצב שיש לך חוסר איזון קיצוני במאזן התשלומים, והשאלה אם זה בעיה או לא. עכשיו, אם אנחנו נשאל את רוב הכלכלנים מהזרם המרכזי, הם יגידו שזה לא בעיה. למה? הם אומרים, הגירעון מאפשר לארצות הברית ליהנות מרמת חיים יותר גבוהה, הם צורכים יותר, הם משקיעים יותר,
והגירעון הזה ממומן על ידי זרימה של השקעות זרות, שבעצם מממנים את החוב האמריקאי. עכשיו הם אומרים, איפה הבעיה? האמריקאים יש להם רמת חיים גבוהה יותר, הזרים, בעיקר סינים, מקבלים, קונים אגרות חוב אמריקאיות, ולכולם טוב. אז פתאום בא טראמפ ואומר, יש פה בעיה. כן. מה מניע אותו? זה מה שאני רוצה לשמוע ממך. יפה. אז עכשיו שאנחנו שואלים איפה הוא מזהה את הבעיה. אז התפיסה של טראמפ, אם את תשאלי אנשים שחוקרים כלכלה פוליטית שהם לא באים מהזרם המרכזי, אז אין בה שום דבר חדש. כלומר, מאז ומעולם מדינות תמיד שאפו להגדיל את הייצוא שלהם, להגן על חלק מהענפים הכלכליים, מכל מיני סיבות. כלומר, צריך להבין שמדינה, הדברים נכון שהיא רוצה צמיחה מהירה, אבל היא רוצה גם הרבה דברים אחרים. היא רוצה להיות לא תלויה בתעשיות זרות, במדינות אחרות. מה שבקורונה נחשפה בעיה של כל מדינות המערב, שהן היו תלויות בשרשראות ייצור, שפועלות בסין ובמדינות אחרות שאין ביניהם יחסי דיפלומטיים מאוד מוצלחים. זה מגביר את הפגיעות, הם תלויים בזרימה של השקעות זרות. מה יקרה אם יום אחד ההשקעות הזרות יזרמו לאירופה או שיזרמו לאפריקה? זה יכול להכניס את ארצות הברית למשבר. ומעבר לזה יש פה גם שליטה בטכנולוגיות יש לזה חשיבות אסטרטגית. עכשיו, אנשים שעוסקים במדיניות, הדברים האלה ברורים מאליהם, אבל כל המרכיבים האלה לא נכנסים למודלים הכלכליים הסטנדרטיים. אתה חושב שהוא יצליח באמת לעצב מחדש את כללי המשחק, טראמפ? אז תראה, אני אגיד שתי מילים. תראה, כן. טראמפ, כפי שאני רואה את זה, הוא משתמש במכסים להשגה של שתי מטרות. מטרה אחת זה המטרה הקלאסית של פרוטקציוניזם, הוא רוצה להגן על תעשיות מסוימות, תעשיות בתחום המניופקצ'רינג, התיעוש שעברו רובם לסין. עכשיו, ברור שהוא לא יכול להחזיר את הכל, אין גם כוונה, אבל הוא רוצה להגדיל, לחזק במידה מסוימת חלק מהתעשייה האמריקאית על ידי זה שהוא בעצם מעביר אותנו מעידן של מכסים שהיו כמעט 0, כלומר 1-2%, לרמה של 10%, 15%, זה נראה לי הסטטוס קוו שהוא שואף אליו. בעל תעשיות מסוימות, וראינו את זה בהסכם שהוא חתם עם בריטניה לא מזמן, ונראה לי שזה גם הכיוון שהוא עם סין. עכשיו, הנקודה היותר שהיא נתונה במחלוקת, זה ההכרזות שנראות הזויות של 100-150% מכס. כן. עכשיו, ברור שאין לו כוונה, כפי שאני מבין את זה, זה חלק מטקטיקה של משא ומתן, הוא בעצם משדר למדינות, בעיקר סין, שארצות הברית שינתה כיוון, שהיא מוכנה ללכת עד הסוף, והיא מוכנה לשלם מחיר בטווח הקצר, כדי להגיע להסכמים יותר טובים מבחינתה בטווח הארוך. יכול להיות שעוד מעט הטקטיקה הזאת כבר לא תעבוד, כי הוא ישתמש בה כבר הרבה. תראי, כרגע זה נראה שהוא לפחות, כלומר, היחסים שלו עם סין, הוא עכשיו גם שינה טקטיקה, אחרי האיום הראשוני זה קצת כמו מאפיה. קודם כל מאיימים, אחרי זה אומרים בוא נחתום על הסכם, והוא מתחיל לפזר אליהם, מדבר אליהם. הוא קצת, אתה יודע, הוא איש עסקים, ואחרי שהוא עבר את השלב האיומים, הוא מגיע לשלב של אוקיי, עכשיו בוא נגיע לאיזשהו הסכם סביר. כן. עם סין זה קורה, אנחנו נראה מה יהיה הלאה. האם הוא יצליח או לא, אני לא יודע, אבל זה בהחלט, אני בתור אובזרבר, זה נראה לי ניסוי כלכלי משהו דומה התרחש רק ב-45, אחרי מלחמת העולם השנייה, שעיצבו את הסדר העולמי הליברלי. הוא אומר, בוא עכשיו נייצר סדר עולמי חדש, נחיה ונראה. מעניין לראות. פרופסור אריה קרמפ, תודה רבה לך. תודה רבה לך.